הלו. הלו. שלום, לא אמרתי ישר מי, מה מדובר זה, כי אמרתי, יש לי חרדת נטישה מאילנית לוי. למה את אומרת את זה? למה את מעלילה עליי כאלו, עלילות שווא? אילנית, את יודעת שאני אוהבת אותך, אהבת נפש. זה את יודעת, נכון? בגלל זה את מקבלת אותי. אני מקבלת אותך, בדיוק. כמו שאת מקבלת אותי על המינוסים ועל הפלוסים, ואני יודעת שאת מסוגלת לשים את הטלפון על שקט, או לשים את הטלפון לזרוק פה, לנקות את הבית פה, לרוץ אחרי הכלבה. מה, מה, מה עכשיו? שהסתכלתי, אני בדעת, אני לא עונה למה שאני לא מזהה, כי אני לא יודעת מה הבאת. כי מטרידים אותך, בואי, שנים. מרצי ממני, אוי, אין לי כוחות. ואז ראיתי אותו, אמרתי, מה זה? ואז בפעם שלי שמעתי, יו, וואו, גופירה, זה אמירה מהר מהר לענות. זה מה שקרה. את האמת, למי היית עונה יותר מהר, לאמירה או לאופירה? סתם, אני לא רוצה לסבך אותך, אז זה. לאופירה אני לא עונה, כי היא לא מתקשרת. היא לא מתקשרת אליי. לך אני עונה, כי את מתקשרת אליי. נכון, וגם הרבה זמן לא ביקרתי אותך ברחובות. מה, מה שלומך? מה נשמע יפה שלי? תראי, את אומרת לי יפה שלי, תקשיבי, מה אני אגיד לך? איך זה להיות האישה הכי יפה בארץ? בואי נתחיל מזה. האמת ש... אני אבוא לראיין איתך את האישה הכי יפה בארץ. אני זוכרת שפעם אמרתי לך, אין, איזה יפה, את אמרת לי, בואי, בואי איתי, לראות איך אני, עוד אז הילדים שלך היו בגן, אמרת לי, בואי תראי אותי בבוקר, איך אני לוקחת אותם לגן, עם נעל אחת כזאת, את זוכרת, עם טרן? זה עד היום ככה. זה עד היום. פשוט הילדים גדלו בסצנה, אבל אני נראית בדיוק אותו דבר, רק אם כאילו קצת יותר מתאים אולי, אבל נראית כמעט אותו דבר עם אותו לוק. כאילו, אף פעם לא אהבת על עצמך, כאילו, אני יפה, הייתי מלכת יופי, זה... כאילו, בסדר, אוקיי, אני אגיד לך, אני חושבת שזה נורא מגיע מאיפה שגדלתי, אני באתי בבית כזה של אחים מאוד יפים, וכזה גם המשפחה המורחבת של, של ההודעת, של ההורים שלי, כזה יש מלא אנשים יפים, וזה אף פעם לא היה כזה אישיו, גם בבית שלי, כאילו, אוקיי, לא היה לי זה טיקט, טוב, אז אני יפה, הנה, זה הטיקט שלי, כאילו, טוב, בואי, כולם יפים, אנחנו חמישה, וכאילו, זה לא היה משהו שהייתי חריגה בו. וגם אז... ככה גדלת הילדים שלך, נכון? את ליאם ואלין, לא אמרת להם כל היום, אתם יפים, אתם יפים, אתם יפים. נכון, אמרתי להם הרבה דבר, אתם יפים, אבל אתם מחכמים, ואתם מדהימים, ואתם טובים. את מבינה, כאילו, זה לא... זה צריך לשים את זה כעוד, את יודעת, כעוד, זה יכול להיות גם משקולת, וגם לטובה לפעמים, זה תלוי. עכשיו, לא איזה אביזר שיש לך בתיק. את מסתכלת היום במבט לאחור, כאילו, איך הנחת הילדים, שאני מאחלת לך בעזרת השם שגם את ואלירז, עוד השנה תביאו, תיכנסי לרן ותביאו ילד עוד עכשיו. אמן. אגב, את יודעת שמאז שהייתי אצלכם בתוכנית, הרב לא עומד בקצב. תקשיבי, אני לא... אין בן אדם במדינת ישראל שלא מסמס לי מה הטלפון של הרב. תקשיבי, מה הטלפון של הרב? איך קוראים לרב? צבררים, אמירה, איך קוראים לרב? איך קוראים לרב? את יודעת כמה הודעות כאלה קיבלתי? איך קוראים לרב? לזבל. תגידי לי... הרב תחובר. תחובר? תחובר. תחובר, אני אזכור את זה, כי אני... אוקיי, תחובר. מגיע מירושלים פעם בשבוע לפתח תקווה, וזהו, עכשיו עוד פעם יסמסו לי. אוקיי, אז בבקשה, אל תסמסו לי, יותר אם שמעתם את זה. עכשיו רק אני, באמת אני רוצה לשאול אותך, איך גידלת, הרי את סופר מפורסמת, האבא של ליאם ואלין, בסדר? כולם יודעים מי הוא מן הסתם, סופר מפורסם. אני מפריע לי, אני רז מפריע לי, מתראיין אליך, די, אני דברת רוצים. והתחתנת עם סופר מפורסם, איך הם גדלים ככה, כאילו מאוד שקטים והכל? הנה אלי רז, היא אוהב לי. אני אגיד לך איך אוהב להתערב, אז מי? אלי רז יכול לעלות על הקו. איזה נושא? אין לי בעיה לרעיון זוגי, כן? לשעה גם הבאה, סגורה גם לשעה הבאה, כדי שהוא מתחיל, הוא לא מסיים, מאמי. אני עוקבת אחרי הסטורי, אני רואה. מה אני? אני גידלתי אותך. הנה, הנה, אלירז שדה, מה קורה? אלירז, לא, אני אגיד לך את האמת. יש עוד שבועיים לבחירות, אתה עדיין יכול. עוד שבועיים. את יודעת שבסוף, את יודעת שבסוף את הולכת כאילו להתחתן, כאילו את התחתנת עם פוליטיקאי, לא יעזור לך. אני יודעת שהרבה חושבים את זה, אבל לא, אני לא התחתנתי עם פוליטיקאי. 10 שנים מהיום, הוא שר האוצר מטעם הליכוד. ואני גם לא מסכימה, לא? אתה יכול לעשות את הפרוטפים, הוא יודע שאני אמרת את זה כבר עליו, ואני גם לא מסכימה. אבל את יודעת שהכתובת הייתה על הקיר, הוא כבר שנים. אז זהו, שאני לא ראיתי את הכתובת הזאת. טוב. שאני כאילו הרבב אותי בזה שסתם אני סתם. מעניין אותו כל היום כלכלה ומספרים ועניינים, והיה מדבר על כחלון ובאולפנים. סתם, אני אוהב להתעניין וזה, ואני תמיד,
אני תמיד, זה היה שם, ותמיד אני אמרתי, אתה יודע, זה לא יקרה. לא איתי, לא יקרה, כן, אני יודע. אז כאילו זאת הכותרת שלנו ליום, שרק בגללך הוא לא עכשיו ברשימה של הליכוד? אני לא יודעת אם רק בגללי, אבל לא, קודם כל בגללו. אחרי זה גם בגללי. קודם כל בגללו, הוא באמת, בסך הכל בסוף, אחרי כל התלות, הוא אדם חופשי. כן. ואז אני. כן, לא אמין, אבל בסדר. ברצינות קודם כל הוא, כמובן שיש הדעתי, והיא נאמרת לא פעם, ואני פחות בעד. ורק לסיום, תגידי, אלין, זהו? את רואה, דיברנו על הילדים, אני אגיד לך משהו על הילדים. נכון, אלין קפצה על המים, זהו, עם קמפיין ראשון. אז אני אגיד לך משהו, אלין, קמפיין ראשון, אני עושה קמפיין עם אמא, שאת מכירה אותי, אני אוהבת, אני חושבת בעיקר מה שתמיד הנחלתי לעצמי כאימא, אימא שנים, נגיד היום אני כבר טפות פולפול, עוד מעט לים בן 17, אני עוד מעט בת 14, אני כבר כאילו יש הצצה לתנור, את מבינה? כאילו אני רואה איך ההוגה נראית. יש לי כבר הצצה, הם אנשים, הם בוגרים, הם מתנהלים בצורה מסוימת, הם בוחרים את המעשים שלהם, את המילים שלהם בצורה מסוימת, אז אני כבר יכולה להציץ כאילו איזה מן בני אדם הם. וגם גבלין עכשיו שהיא באה איתי לקמפיין, ואני רואה איך היא מתנהלת, ותמיד כאילו הסתכלתי על זה, ונורא נורא חשוב שיהיו להם מינונים, הכל מהכל. גם אם אני יודעת נורא כמה העולם הזה מפחיד, ואני מאוד מאוד אוהבת לעשות ולהיות במה ולעשות דברים, אז אני לא כל הזמן אפיל עליה. אני מזכירה לך שכבר בגיל 3 ראינו עליה שהיא תהיה בתעשייה. בגלל זה תמיד היא באה עם אמא, ותמיד שהיא רצתה. אז תמיד היו לזה מיליונים, ואני חייבת להגיד לך שגם בגיל הזה, הגיל ההתבגרות הקשוח כביכול, כשאני אומרת זה לא מתאים, אז יכול להיות איזה משהו להגיד לפרוטוקול. כדי, אבל היא מסכימה איתי, באמת, כי כאילו, הכל מאוד במינון והכל מאוד שיתופי, את קראה אותי יש שם מאוד קטנים, אני מדברת איתם על הכל, כל גיל והדרך שלה לדבר איתו על דברים, כן? אבל באמת, אני לא נותנת להם לחפש תשובות במקום אחר. אילנית, שיהיה ים בהצלחה, ויש לי... אני רוצה ללהק אותם, אני אסמס לך עוד מעט למה, כדי שלא ידעו את זה בחוץ, ואני מקווה שתסכימי. אני לא בטוחה שאני אסכים. אני יודעת, אבל אני עדיין אנסה כל שנה. אני אנסה את מזלי. אני יכולה לנסות, תדעי, אם הייתי מאמינה לך שיש לך כוח יום אחד להתניע את האוטו ולבוא, הייתי רוצה שאת ואלירס תבואו פה לשידור ותתארחו, אבל... את יודעת שהייתי רוצה לעשות את זה, ואת יודעת שאין לי כוח. אני יודעת. זה בעיקר מה שאני לא עושה. אולי אם יהיה קונספט יום אחד לשדר מבתים של אנשים... זה אני מוכנה לעשות. זה אני יודעת שתהיה. את יודעת שכן. על הילדים זה כבר אחרת, שכאילו עלה לי הרבה יותר נחמדות דרך עם הילדים, אני פחות נחמדה כמו שאת מכירה. אני יודעת. אילנית, אני אוהבת אותך. דש לאלירז. ביי, אוהב, ביי, ביי.